שלום לכם, אין עוד פרק של אופן דוד, אנחנו חוזרים... יאס! אנחנו פה עם טים בלאסט, הנוצרי עם הכובע הזה יפה, סתיו, הנוצרי גם עם הכובע הזה. על מה אתה כובע קריסמס? לא יודע, יש לך... מה? איפה? אתה לא עם אופטיפיין? אני בלי אופטיפיין, אוקיי, אז שתיכם עם כובעים של קריסמס, אני לא. אנחנו פה במיני גיים מאוד חמוד, נראה לי, אף פעם משחקתי בו, אבל הוא נראה חמוד. אנחנו צריכים לחתוך עצים כדי להכין, לשים פה, לזרוק פה על הדבר הזה, זה יהפוך את זה לענפים, נזרוק את המדורה, המדורה תגדל, וצריך להגן על המדורה, זה מה שחשוב. אז כאילו, נראה לי צריך להשאיר אותה דולקת כאילו, לא? כן. כן, ושימי לב, יש פה אפילו עוד משהו מגניב, דוד, אם אנחנו נהרוג זומבים ונזרוק רוטן פלש אל תוך האנצ'נטמנט טייבל, אנחנו נקבל מה שקוראים לו מג'יק אורבס, ואז נוכל לקנות כל מיני דברים כאלה קסומים. אוקיי, סבבה, אוקיי, יאללה, אז בוא נתחיל, אני לוחץ על כיסא בעיקרון, וככה מתחילים. נימלס, יש לך 10 שניות, נימלס, תשב, נימלס, תשב על הכיסא. הוא לא איתנו. שב, אוקיי. תשב על הכיסא. תהיה, סום שחק, הנה, אוקיי, נתקשר. אוקיי, התחלנו. אני נורא מצטרך, ותקשר לה פשוט יסמין מהצד הנותן, אני לא יודע. אוקיי, אנחנו צריכים בעיקרון לכרות עצים. סולוקטרי, או, מה? זה ככה חותכים עצים? צ'ופינג. כן. אני פשוט מרביץ כמה פעמים, אוקיי, זה מוזר. וואו, למה העץ השונים עושים מגלס? לא הבנתי. טוב, יש לי ברנץ', אני פשוט זורק את זה פה, נראה לי. או, או. זה עובד. גם תראו שיש לנו רמות קור, נראה לי, נכון? איפה, איפה? איפה יש רמות קור? למטה? הבר של ה-XP. כן, ה-XP, ה-XP ככה חסקת, אתה רואה? אוקיי, סבבה. אני חותך פה עץ, אני אחתוך פה עוד עץ. זאת אומרת שאנחנו צריכים כל פעם להתרחק יותר, כי העצים לא קרובים. טוב, יש לי מלא... אני אמור להמשיך לזרוק את זה? לא הבנתי. כאילו, זה מאפס את הטיימר, אני לא בטוח שצריך לזרוק את זה כל פעם. אבל יש איזה לבל, אתה רואה? לא, הנה, זה מחזיק 120 שניות, ואחר... כן, זה פשוט מעלה את הזמן. אני יכול לזרוק מלא, ככה? לא, הנה, ועכשיו זה 127. אוקיי. כן, אז נראה לי כל עלה זה שנייה, כל ברנץ זה שנייה. טוב. נראה ככה לפחות, רואה. יש עליי 12, לא יודע, לזרוק אותם כבר? איפה הזומבים? ברור שתזרוק, כן. יש לי הילינג ספל בפריז בלאסט ספל, לא יודע, זה כישופים כאלה. בלאסט? משהו קשור לטים בלאסט. כנראה זה קשור לטים בלאסט. אבל אני, עכשיו אנחנו מתקתקים את זה, עכשיו אנחנו הולכים לחצור. אפשר לקחת סווידבריז. כן? מה אנחנו עושים איתם? אני לא יודע, אוכלים? אני לא צריך. זרקתי את כל הענפים שלי למכה. יש פה תיבה. יש פה ברנצ'ס בתוך ה... אוקיי, לא שמנו לב לזה. אגב, יש פה עצים, נכון? וואו, מה זה? ארמור. מצאתי גולד, מצאתי גולד פה מוסתר. איפה? צריך גולד לקנות פה, יש פה בחנות, פה, חנות. איזה יופי. יש פה חנות, צריך גולד נאגץ בזה. תביא לי גרזן יותר טוב. לא, אי אפשר, צריך 3, יש רק 2. יש פה מיין שחסום, אני חושב שמשיגים פה משהו. נהיה לי אולי במיין מה של רגעים. מה שצריך להסתובב, רגע, מה לגבי לשחות? או לא, אל תשחות. למה האינסטינקט שלך בעולם שהוא קר זה לשחות ישר? אני לא יודע מה עשיתי ברוסי. או, יש פה את הסומיל, ומה יש פה? או, יש פה זומבים. או, זומבים זה טוב, קדימה, להרוג אותם. רגע, אני 25 שניות, אני חוזר שאני לא אשרף מקור. שלא נשרף מקור? סתיו, אל תשרף מקור, תברח. אני אשרף מקור. איפה הזומבים? איפה? רגע, מה זה? יש פה פשוט אזור כזה מוזר? סתכל, מה זה? לא יודע. אוי, זר. אוי, האזור הזה מרביץ לי. אוקיי, אני הולך למות מקור, אני צריך ארמור, משהו שיחמם אותי. טיבלה, סתה איתה עם הקרח. אני יכול להביא לך חיבוק. מה? לא, עם הקרח, עם הזהב, סליחה. מה זה? זומבי קטן מרביץ לי, הרגתי אותו. או, מה? קיבלתי upgrade shard. או, המדורה היא נכבד, תעזרו. או, אבל אין לי ברנצ'ס, רגע, אנחנו צריכים להשיג את... איי. אנחנו כל כך טיילנו, שכחנו מהעיקר. אני הוספתי עוד, יש לי upgrade shard, מה זה עושה? או, campfire maximum time increased to 2.5 דקות, 2.20. איך, מה? מה? איך? יש פה זומבי, יש פה זומבי, יש פה זומבים ובחור על סוס. למה? מה זה כל המפלצות האלה? אני נלחם. אני עוזר לך. תרוג את הבחור על הסוס. אוי, אוקיי. או, יופי, עוד גולד. או, ועוד upgrade. אוי, גולד, אוקיי. אז ככה משיגים גולד, אנחנו צריכים לשדרג. אני יכול להפוך את זה לנגד? הנה, בום. עכשיו יש לנו 2.40 דקות. אני צריך לזרוק את זה על סמלטר, איפה יש לנו סמלטרי? זה לא עובד. טוב, איפה היה? היה איפשהו. מתתי. מה מתת? אני מתתי. איפה אתה? אפשר לראות את... אני, הגופה שלי הייתה, הנה איפה שהפרח, אתה רואה? לקחתי את הפלייר סול שלך. כן, אז אתה, נראה לי אתה יכול בכסף לנסות להחיות אותי, נראה לי... המדורה! נראה לי, אוי, המדורה. עצים. למה לא יכול לקפוץ? מה יש פה? יש פה מפלצות, זה מה שיש פה. יש פה הרבה מפלצות. איפה הגופה של טים בלאסט? לקחתי עוד אפגרייד. הוא לקח את הנשמה שלי, הוא עכשיו צריך להחיות אותי. אבל איפה אני קונה? זאת השאלה, איפה אני מכיר? בשופ, נראה לי שזה בשופ. המדורה!
תעזור למדורה. כמה שניות? אין, 20 שניות. אני אשרוד את זה, אני אשרוד את זה, אני אביא הרבה. יש פה מלא פלצות. יש עליי 10. חבר'ה. אני רץ. אוי לא, אוי לא. שמתי עוד אפגרייד? אני יכול לשים אפגרייד? אנחנו צריכים... הנה, שמתי אפגרייד. שמתי עוד 10. לא, אבל זה כמה זמן אפשר להאריך. זה לא אומר שזה מאריך. נכון, אבל... לא, נכון, זה רק אפגרייד. אני בא. יש לי ברנצ'ס. שלא תיחבא, לא. נשים. יש ביקור. עוד יש שתי שפי. אוקיי. 40 שניות. רק יותר. 40 שניות, 40 שניות. סתיו, כנס לשופ, יש אפשרות להחיות טוטם אוף אנדיינג, לא, איפה זה? איפה לחיות? איפה להחיות? אמור להיות איפשהו שם. צריך 1 פלייר סול ו-5 מוב סול. או, אז אתה יכול לשמש בנשמה שלו לפחות למשהו. לא יודעת שיש ערך לנשמה שלו, בסדר. אני מנסה להשיג את סים, הם הורגים אותי, הם הורגים אותי! 10, 9, 8, 7, 6, אני נלחם, אני עכשיו לא חיים, אני נלחם. 4, 3, 2, 1, לא! המדורה! אוי לא, אוי לא. איך מדליקים את זה? מתתי אחרי 6 דקות. יש לי, אני עדיין חי. יש לי הילינג ספל. אני יכול לרפא את עצמי. או, תיאורטית, אני חושב שאתה יכול להדליק מחדש למדורה, אולי יש משהו בשופ שיעשה את זה. אולי לחתוך עוד עץ? אני כרגע מת מקור פה. אז זה בעיה. וואו, מה זה? עשיתי כישוב. אני מת! לא! 3, 2, 1. אוקיי, אני מרגיש שאנחנו משתפרים כל פעם שאנחנו מנסים את זה. בואו נעשה עוד פעם אחרונה. הפעם אנחנו עושים את זה בסדר, טוב? כל פעם שאנחנו משיגים ברנצ'ס, להפוך את זה ישר למקלות. כל מקל מביא 10 שניות. סבבה? אף אחד לא הסביר לי איך הופכים את זה למקל. אתה פשוט זורק את זה. זורק את זה לסומיל וקבל מקל. לא שום לך פה, הנה. בסומיל. אוקיי, אני אביא אותנו לסומיל. יאללה, תשבו, נתחיל, קדימה. נכון, צריך לשבת, צריך לשבת. סתיו. סתיו, שב. ישבתי. זהו. אנחנו די גרועים במשחק, לא שקר. כן. אני לא יודע מה אתה מדבר. אוקיי, לרוץ לחצוב ולסומיל? אוקיי, קדימה, קדימה, קדימה. מקלות, תשיגו ברנצ'ס, נלך לסומיל ישר, אם נצליח בדרך של טימבלסט, אני לא בטוח שנצליח. לא, אפשר לעשות את זה, זה אפשרי. רק אם תאמין. אני לא מאמין. אתה מוכן? אני אחריך, יאללה, דניאל. רגע, רגע, חכו לי. רגע, תקחו כמה שיותר מקלות, רגע. אל תלכו ככה. אני על 12 עכשיו. אני כרגע עם 10. יאללה, אתם מוכנים? אני 14, יאללה, קדימה. אוקיי, מפה אתה אומר? טימבלסט, מפה? כן, זו קפיצה די טריקית, אבל אפשר לעשות אותה. וופ, אוקיי, הצלחתי. קדימה, אחריי. כולם אחריי. איי, שכחתי להתחמם. לא משנה, אני חוזר. אוי. תמשיכו בלעדיי. זה הסומיל. תמשיכו שמה בימינה. איי. הקור. הקור. אוי, יש פה מיטה. הקור חודר. ישנת על מיטה? לא, אתה מחזור, דניאל, 20 שניות. אוקיי. אנחנו ניסינו, דוד, לא מצאנו את הסומיל. לא, אני עושה את זה. אני בא. לא, חכה, אז בוא נעשה ביחד, טוב, ביחד, אבל כמה זמן יש לנו פה? 48 שניות, אנחנו חייבים. או לא, סתיו מת. מה? אני לא מת, יש לי את העילים, אני חי. בוא, סתיו, יאללה, תתחום. יש פה עוד טיבה? יש פה עוד דברים? טוב. אוקיי. יאללה, אתם מוכנים? תוסיפו קצת מקלות שיהיה לנו. אוספתי, יאללה, מוכנים? 3, 4. יש לנו דקה, טוב, יאללה, רוץ. על החיים ולמוות, גו. זה עובד להיות נורא. לא, אנחנו נצליח. אני צריך לשמור על זה. איי. לא למות. קר, אוקיי, זה מפה, צריך להמשיך, לשם. אנחנו ממשיכים. אנחנו מגיעים, 25 שניות יש לי. אוקיי. הנה הסומיל. נזרק את כל זה? הסומיל! אוקיי, נו, אבל תביא לי את ה... הנה המקלות! אוקיי, הוא מביא אותם אחד אחד. זומבי, הרגתי! לרוץ! מה הרגתך? רק התחלנו. אוקיי. טימבלס קר לי. אני לא מרגיש את הרגליים. טימבלס... לא. אני הולך למות. כולם הולכים למות, אין מדורה עוד רגע. לא, יש לי הילינג ספל. אני מגיע. לא מאמין. אני מגיע. אני אשכה שרתי. מקלות! זה עם כל המקלות באמת. הוא מביא לי את המליאת. מה אני אעשה? אנחנו נעשה התאבדות קבוצתית פשוט, זה גם עובד. גם את האנצ'נטינג טייבל אני מושג איפה. טימבלסט, היה כיף להכיר. לתענוג לי היה להכיר אותך, דוד. ביי ביי. אני דורך על ה... וואו, מה זה? ולי ברי. להתראות, דוד. חבק אותי. נו מה? לא. למה לא קר לי? בוא למים. בוא למים. בוא ברוסיה, בוא נתקלח במים. זה יזרס את תהליך המוות, כן, יופי. ביי, טימבלסט. היי, מה? נעים פה. להתראות. מתרגלים לזה, לא יודע. אוקיי, אם לא זזים, אם אתה לא זז... וואו, אוקיי. וואו, אשכרה מטורף, אם אתה לא זז, אתה לא... זה, אתה לא מת. מצאנו בג, או שזה אמור להיות ככה. לא, זה פיצ'ר. סתיו, תנסה לא למות הבא, בסדר? אני אנסה. אוקיי, צריך כמה שיותר מהר לשים מקלות וזה, כי זה מביא אותם ממש לאט את המקלות. אז בוא נכתוב כל אחד איזה שתי עצים ונלך לשם, יאללה. אין בעיה. אוקיי, בוא איתי, בוא אחריי, בוא אחריי. אתם לא רוצים להתחמם רגע? אחריי. להתחמם, צודק, טימבלסט צודק.
להתחמם. כמה זמן יש פה? מתחממים ויותר. יש דקה וחצי, מצוין, מספיק, מספיק, יאללה, 3, 4, גו, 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 רוצו, כולם אחריי, אחריי. אוקיי, לקפוץ פה בנהר, כן, מצוין. אוקיי. לא ליפול למים. אוקיי, אחריי, אחריי. ימינה. לא, לא, ימינה, ימינה. ימינה, אני בימין. בוא, בוא, כן, תמשיך, ימינה, אוקיי, עד שם, עד הסוף. עד הסוף, עד הסוף. אוקיי, קדימה, לזרוק לפה את כל המקלות שלכם. קדימה, יש לנו קצת זמן, קדימה, גו, גו. יאללה, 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 זהו, נגמר לי. זהו? הוא מביא לנו אבל, פשוט ליאת. כן, כן, הוא מביא. אוקיי. 7. ב-15 שניות רצים חזרה מהר. אני מתחיל לרוץ. אוקיי, יאללה, יאללה, לרוץ, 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 לחזור, לחזור, לחזור. יאללה. גו, גו, גו. אין לי זמן, אני הולך לקפוא, אני הולך לקפוא. אני גם הולך לקפוא. יש לי את ההילינג ספל. אני אחריך. תשתמש בהילינג ספל. כן, כן. אוקיי, אני קופץ למים. אני במים. אני גם במים. איי, איי, אוקיי. אני שורד, אני שורד. אנחנו נשרוד. סתיו, מהר המקלות? כמה מקלות יש לך? אני אשרוד, 10. אוקיי, 10 זה דקה. לא, זה 100 שניות, סליחה. זרוק, זרוק את הכל, זרוק. זהו, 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 זהו. וואו, 2 דקות, קדימה. יאללה. Let's go. טוב, אני אחרי ברנצ'ס. אוקיי, יופי, טים לעשות להשיג ברנצ'ס, אני ארוג מפלצות, אתה יודע מה? אני אעשה את העבודה המסוכנת. אז צריך מישהו שילך כל פעם לסומיל להפוך את זה למקלות. כן, אני הולך לעשות את זה. אני יכול לעשות עוד רגע גם. אני הורג פה עם פלצות. אני משיג לנו אוכל גם. הנה ה-Enchanting Table, מצאתי אותו. אני יכול לזרוק לפה. כן, מעולה. רוטם פלש. אז אתה זורק לי שם רוטם. זורקתי. רוטם פלש ואז אתה מקבל Magic Orb. אוקיי, לא קיבלתי כלום. אני פה, אני מחכה. זה תהליך, זה תהליך. אוקיי, אני עוד שנייה מת. אני חוזר. בוא אחורה. אני חוזר לבסיס. איי, כמעט הרג אותי, שיח. אוכל, איפה האוכל ששמתי פה? סליחה. הנה, יש פה אחד, קח. תודה. יש לי חצי לב, אני לא יודע אם... אם רואים את זה. יש 24 מקלות. שים את הילינג, שים את הילינג. נכון, צודק, צודק. חכם. אוקיי, תים לסיש יש דקה. ואת המקלות? 24 מקלות, מוכנים? מצוין. אוקיי, רגע, אל תזרוק את כולם, אל תזרוק. יש הגבלה לכמה אפשר. אל תזרוק, זהו, 2 דקות, זהו. עכשיו תשאיר, אני משדרג, רגע, אני משדרג. הנה, אפשר 2 דקות ב-20, תים לס. בוא. 2 דקות ב-40, אפשר 3 דקות. או 3 דקות מעולה, אני עכשיו אזרוק. אם יש לכם רוטם פלש, תזרקו פה על ה-Enchanting Table פה. או, יש לי אורבס, מה זה? Magic Orb. אפשר לקנות עם זה דברים בחנות. אוקיי. מה זה? בוא נראה מה אפשר לקנות. עוד 15 שניות, אני חוזר לכם. אני עם עוד 24 מקלות. תים לעשות 3 דקות אפשר, זהו. יופי, מעולה. וואי וואי, אוקיי, אנחנו מצליחים, אנחנו אשכרה מצליחים. אחרי שמתנו 4 פעמים, זה המספר, זה הטריק. אני קופה למוות. למה? סתיו, לאן הלכת? אני אחיה, יש לי הילינג. לאן הלכת? להביא מקלות, יש לי עוד 24. לא, וואו, יש לי 19, אנחנו ממש מסתכלים. אוקיי, יופי, מסתיין. אנחנו לא צריכים לדאוג למקלות בזמן הקרוב. יש פה טאנל עם איזשהו לבל. לא ברור מה אני אמור לעשות עם זה. אני הורג פה עם פלצות, מנסה להשיג רוטם פלש. הנה, אוקיי. יש לכם רוטם פלש? לא, אין עליי כלום, כי לא נלחמנו. וואה, אנחנו צריכים למצוא את הסמלטרי הזה כדי להשיג איירון נאגט. אוקיי, הנה, קיבלתי נאגט אחד. אוקיי, יש לי עוד אפגריד לזה. לא נאגט, רוטם פלש. אוי שיט, שכחתי עם המדורה. אוי, צ'אטמנט טייבל, עכשיו יותר מהיר. מצוין. אוקיי, אני בסדר. אוכל? כן, צריך לאכול. אני גם צריך. אני לא יודע אם להשתמש באילינג פשוט, במקום להשתמש באילינג. לא, אבל צריך לאכול כדי לרוץ. זה כן. אוקיי, אני צריך אוכל. מדורה שורפת, הקור הורג, שום דבר לא בסדר. מה יקרה כשיגמר לנו כל העצים? וואה, זו שאלה טובה. יש לי פה עוד אורב. אני נחש שזה לא ייגמר טוב. אוקיי, יש לי 3 אורבס, אני יכול לקנות עם זה משהו בעיקרון. איפה המפלצות? לא יודע, לא יודע. הנה, יש פה מפלצות. שלום. אוי, הרילו אותי. הורלתי. אוי, כולם עליי. כולם, רגע. אתה צריך עזרה? אוקיי, לא, הרגתי את כולם. אוקיי, אני צריך הילינג ספל. יופי. בינתיים אנחנו מסודרים. אני חוזר למדורה. נראה לי אני אחזור. יש לי הרבה רוטן פלש שאני יכול להשתמש. יש פה זומבי במים, הוא משוגע. אני משדרג? מה השדרוג הזה? 3.20, מצוין. תשים עוד? אפשר עד 3.20, אז נעשה עד הסוף. זהו, תשאיר ככה. אחלה. שני אלה. אגב, הכישוב של להקפיא אותם ממש חוזק. אני ממליץ עליו. קיבלתי עוד רוטן פלש. יופי, בוא תביא אותו לזה. אני גם שם. מי זה? מי זה המושה הזה? לך מפה. הנה, בוא, אני שם את זה. אוקיי, יש לי גם עוד רוטן פלש. איך שמים? פשוט זורקים? כן, זורק את זה. יופי. אוקיי, יש לי 4 אורבס, עוד אחד ואני יכול לקנות משהו. יש לי עוד... זהו, אוקיי, יש לי 5 אורבס, מה אפשר לקנות? יש 23 מקלות, אני די מסודר. יש לי עליי 20, כאילו. אני קופי. אוקיי. אוכל. יש לי אוכל. ואוכל, בדיוק. יש פה זאב! מה? יש פה זאב! היי, היי! זהו, זהו. חכה, אלך אחורה. אוקיי, אני קונה מג'יק ארמור, חברים. קניתי מג'יק ארמור, קרס אוף... מה? מה מג'יק בזה? קרס אוף בנישינג וקרס אוף ביינדינג. אני שוריד יותר... אני יכול 70 שניות בקור. וואו! אני מטורף. באמת? כן. וואו.
היי. וואו, אשכרה מטורף. היי. למה צריך להרוג את הסוס גם? היי. אנחנו חייבים למצוא את הפנדרי הזה, אנחנו חייבים... אני רואה פה את הקיי, את הקם. אני מת, אני מת. אוי, קר לי, קר לי, קר לי, קר לי. אני רק עכשיו הגעתי ל-50 שניות, היי. אוי לא, אוי לא, קר, קר. אוקיי, יש לי 7 איירון, 7 גולד, אנחנו חייבים לגלות איך הופכים את זה לנגט. אני, יש לי 70 שניות בקור, אז אני נראה לי יצא לטיול קטן. טיול זה נחמד. זה מה שצ'אספלייט נותנת? למה הכל חשוך לי? כן. למה הכל חשוך לי ואני לא רואה שום דבר הצילו? טימלס, איפה אתה? אתה רואה איפה אתה אבל? אני רואה אותך, אני רואה אותך. אני רואה, חכה, יש עליך מפלצות. זהו. אני בא אליך. זהו, מה? גם עליך יש, סתיו. היי. כן, אני רואה. אני עוזר לך. אני הולך פה על עיוור, חבר'ה. היי. כל המפלצות אחריי. אוקיי. אני בסדר, טיפלתי בהם. אני רק צריך אוכל, כי אני הולך למות. אם תוכלו להביא לי אוכל? לעשות להם פריז, אפשר לעשות להם פריז. כן, זה ממש חזק, אמרתי. יש לכם אוכל להביא לי? כן, כן, דקה. כן, יש לי בשפע, בבקשה. למה, איך הוא הגיע לפה? הוא עוד אפגרייד. שני אפגריידס. אחד, שתיים. או, 3:40. קחו את זה. זהו, 4 דקות. קחו את זה, תביאו לי אוכל, בבקשה. אוכל, יש לי את הרוטן פלאשים, זה... לא, רוטן פלאשים, תביא לי גם בלי קשר, אני אלך לשים אותם. קיבלתי 2 גולד נגטס, מה זה עוזר לנו? תביא את הרוטן פלאש. חבר'ה, יש פה המון מפלגות. גולד נגטס, תביא גם את הגולד נגטס, אני אראה מה אפשר לקנות עם. יאללה. אוקיי, יש לי 5 גולד נגטס, בוא נראה. אני רוצה לרוץ להביא מקלות. אוקיי, אני קונה חרב. אוקיי, זה קונה רק לי. נכון? לא קנה לכם. כן, זה רק לך. אוקיי, עדיף שאתה יכול פעם הבאה, תקנה צ'ספלייט לי ולטימלס. לא, אני מביא לכם, אתם צריכים לקנות. אבל אני הולך לחפש את הפאונדרי כדי להחמם את הגולד. אוי, מאיפה הם הגיעו? אוי. אני על כמה מקלות אתה? יש לי 15. אני על 54. וואו, אוי, מתתי! מה דה פאק? יש שם איזה בוס, הרג אותי במכה. בוא, אנחנו נציל את דוד. יש ליד האנצ'נטינג טייבל. טוב, שנייה, אני 15 שניות, אני רוצה רגע. שיט, הארמור שלי. יש שם הרבה אורקס, אגב. אל תדאג, נשחזר אותך. כל הדברים, תזהרו, יש שם אחד עם ארמור, עם גולד ארמור, ממש חזק, עם גרזן עץ, גרזן אבן, סליחה. איפה הוא? לא, שמאלה, לאן אתה הולך, סתם? הנה הנשמה שלי פה איפשהו, לא יודע מה זה. מצאנו אותה, מצאנו אותה. אוקיי, קחו את האורבס גם, הכל? אספתי את ה... אוי, יש לי אפגריד. עשיתי אותן הזה, רגע. היי. אוקיי, תנסו. אומי גאד, הוא קפץ עליי שוב. מה? עוד אחד כזה בא. מה אתה? כן, דניאל, רואה אליו, תשתמש לך. תחי אותי, רגע. אל תלך לבד. לא, טימלס. תחיה קודם, תחיה אותה. איפה? אין לי את הנשמה, הנה עכשיו יש לי נשמה. מה, שלי? יש לי נשמה של מישהו. אני לא יודע, יש לי נשמה של מישהו. של סתיו אני רואה אותו, הוא יותר מאחור. הנה, אני רואה פה עוד אחת, יש פה, כן, יש פה עוד נשמה שלי. בסדר, אני ראיתי איפה זה. תחיה? אני משחזר את הנשמה של סתיו. של סתיו? אין לי, יש לי רק מובסול אחד, אני צריך... מה, איך, היה לה רצפה שם מלא. איך לאסוף? אני הולך לאסוף. יש פה גם אור שהשארתם על הרצפה. זה יותר מדי אחריות, אני רוצה לפרוש. לא, טימלס, לא לפרוש. אתה תצליח. יש לנו מספיק מקלות גם בשביל לכל החיים. יש פה, רגע, יותר, כן, תמשיך, הנה, אספת עוד סול. יכול לך לדבר? קרח, אוי, מה שיש לך. למה לטימלס יש 6, מה? כי הוא שם, הוא בחר את זה. אפשר לבחור? כן, ככה זה עובד. אוקיי, כמה זמן נשארנו למדורה? 2 דקות, אוי, אנחנו בסדר. זה מעולה. אין לך מספיק סולס? יש לי 64 מקלות. עדיין אין לך מספיק סולס? אתם נהנים מהגיימפליי? יש לי עדיין רק מובסול אחד. איך משיגים מובסול, תזכירו לי? צריך להרוג אותם. להרוג. זה אוקיי. רגע, טימלס, חכה, יש לך מלא אורבס, אתה יכול לקנות חרב או משהו. תקנה חרב. או ארמור, לא יודע, תקנה. חרב? או ארמור, אתה יכול להחזיק יותר זמן בקור. או מעולה, קניתי, נראה לי. לא, רגע, מה? קנית? לא קנית. זר מאחוריך, טימלס, מאחוריך, טימלס! אני אראה לך מה זה פרחח. מהר, אין זמן ב... עדיין יש לי מובסול אחד, אני לא צריך להבין, אני מפספס פה משהו. רגע, כמה אורבס יש לך? חכה, אל תלך. אוקיי, יש לי איזה... אתה מדבר על אפגרייד שער? לא, אורבס, זה הכדורי אקספי. יש לי 8, לא משנה. יש לך 8, תקנה. מה קורה פה? לא, טימלס, לא! תרוג אותו. לא! אוי ואבוי. אני יכול להציל אתכם, לא, זה היה כך קרוב. אוי ואבוי. טוב, הגענו רחוק אבל, יחסית. הצלחנו טוב, לא? נראה לי. אוי. טוב, היה כיף, תודה רבה שבאתם. נתראה בסרטון אחר, ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים בצופים בבית, תתנו לייק, ויאללה ביי.